יעקב בן רות, אל נא רפנה לו, בתוכשם חולי ישראל. כן, דוד בן מרים, בתוכשם חולי ישראל. בעזרת השם, יהיה בריא אולם. אז איך השם? דוד בן בת שבע. דוד בן בת שבע, אל נא רפנה זכותו, ללמדו, וכן יהי רצון. וכן יהי רצון, ונאמר אמין. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם יתברך אחרי מות קדושים. יש לנו עשרות מצוות בפרשיות הנפלאות הללו, והרבה מהם בין אדם לחברו. מדווקא בתקופה הזאת, ברוך השם, שעם ישראל הקדושים סופרים העומר, וספירת העומר זה לא למנות יום כאדם שמציין עכשיו מספר, אלא בעצם כל יום אנחנו צריכים להביא את ההתקדמות הרוחנית שלנו לקראת חג השבועות, כעניין שאמרו רבותינו, ואברהם זקן בא בימים, שבא עם כל הימים לכבוד הקדוש ברוך הוא, בא לפניו בסוף הימים, כל יום היה מתוקן. כך גם בימים הללו, שאנחנו נוהגים בהם מנהגי אבלות, על תלמידי רבי עקיבא, שלא נהגו כבוד זה בזה. אז זה ימים שאנחנו צריכים יותר להתחזק, בעניינים שבין אדם לחברו, להיזהר מלדבר דלטוריה על כל יהודי, מדבר חס ושלום, לא משנה על איזה חוג, על איזה סגנון אנשים, לא מדברים רע על אף יהודי. והדבר השני, לראות מה הדבר שאנחנו צריכים תיקון בין אדם לחברו, ולהשתדל בדבר הזה. לכן מגיעה הפרשה שלנו, והיא נותנת לנו עשרות ציוויים, מלקט שכחה ופאה, ועד ואהבת לרעך כמוך, זכרי מצוות. שהמצוות הללו, הקדוש ברוך הוא נותן לנו אפשרות לדוגמאות. מה אנחנו צריכים להתחזק בעניין הזה של בין אדם לחברו, כל אחד ואחד מאיתנו. אז אחד מהדברים, זה הציווי שבו בפרשה, בפרשת קדושים, לא תקום ולא תיטור את בני עמך ואהבת לרעך כמוך. לא תקום ולא תיטור, זה לאו דאורייתא. זה קשה מאוד לאנשים להבין, מה אתה מצווה ממני פה, ריבונו של עולם? אז רש"י הביא את שני הדברים, שני הדוגמאות שהגמרא כבר הביאה, חז"ל הביאו. איזו היא נקימה ואיזו היא נטירה. נקימה, אמר לו, אשאילני מגלך, לא אשאילו. למחרה, בא זה שם, לא אשאיל. אמר לו, אשאילני כרדומך, אמר לו, איני משאילך כדרך שלא ישאלתני. זוהי נקימה. אבל נטירה, כשהוא בא אליו לשאול ממנו את הקרדום, אז הוא אומר לו, כך, ואין לי כמוך שלא השאלת לי אתמול, אני נותן לך. זה נטירה. הוא נטר לו בלב, הוא שמר את העניין הזה שהוא לא נתן לו. שני הדברים הללו אסורים עלינו. אסור לנו גם לנקום חלילה ולא לעשות טוב אפילו למי שעשה לנו רע, כי אנחנו קדוש ברוך הוא לא עושה כמוך, ולא לנטור. לא להחזיר רעה תחת רעה, ואפילו אם אתה עושה טובה, אל תזכיר לו שזה לא כמו שהוא עשה. החינוך אומר שאם הוא אומר לו, אני שונא אותך, לא תשנא את אחיך בלבביך, אבל אם הוא אומר לו, אני שונא, מראה לו שהוא שונא, אמנם הוא לא עובר על עליו את דאורייתא שלא תשנא, אבל הוא עובר על ואהבת לרעך כמוך, והוא עובר על לא תיקום, אז לא תיקום ולא תיטור את בני עמך. זה אחד הציוויים הקשים ביותר. למה? אם אדם עכשיו קם בבוקר, יורד לחניה, רוצה להגיע לבית הכנסת עם הרכב, הוא רואה שהרכב ירד לו כל האוויר מהגלגל. מסתכל טוב טוב ככה באור יום שיש קצת, הוא מסתכל שיש בורג אחד שנכנס פנימה. טוב, קורה. קורה שנכנס בורג לתוך צמיג והוריד את כל האוויר. אז מה הוא עושה? הוא הולך ברגל לבית הכנסת, אחרי התפילה ייקח את הרכב, או יחליף אותו פנצ'ר, ייקח אותו את הגלגל, יתקן ויחזיר. כל זה נכון כשהוא לא ראה מישהו מכניס את הבורג לתוך הגלגל. אבל אם הוא קם חצי שעה קודם, מסתכל מהחלון, רואה מגיע איזה בחור אחד, לוקח מברגה עם בורג, הוא תוקע לו את זה בתוך הגלגל. עכשיו מה? התגובה שלו תהיה שונה? למה התגובה תהיה שונה? למה באמת הוא חושב ככה? כי פה מה הוא ראה?
חזק וברוך. מה הוא רואה? שהוא עשה את זה. הנה אני רואה אותו, הוא הכניס את הבורג. זה האמת, הוא ראה אותו מכניס את הבורג. מה זה שונה מזה שהוא הכנה אתמול בלילה ועלה על בורג בלי לשים לב, וזה הוציא את כל האוויר? מצוין, אבל הפעם השנייה שהוא עשה לו. הראשון אני מסכים עם כבודו שזה משמיים. אני מדבר על המקרה השני. המקרה השני זה לא משמיים? גם משמיים. גם משמיים, חזק וברוך. אז מה ההבדל? יש לך בחירה בן אדם הזה, מה אתה עושה? לא, זה שהוא לא צדיק, אני מסכים. הוא לא הולך לקבל עכשיו פרס נובל ולא... להגיד לו תודה רבה שעשית לי? אני לא אומר לו כלום כרגע. אין לי דין ודברים איתו. מה אתה עושה עכשיו? הוא הכניס את הבורג ורץ. אני שואל שאלה. במבחן התוצאה אין הבדל. בשני המקרים יש לנו פה פנצ'ר. יופי. למה המקרה השני יותר קשה לנו, לכולנו, בתור בני אדם, לקבל? אין, זה צריך להיות מלאך בשביל להגיד לו, אדוני, אתה לברך אותו. אין. לברך אותו זה כבר מעלה גדולה, אבל בלי לברך עכשיו. גם לא לברך אותו. לא לברך, עכשיו לחשוב בלב, בתוך הלב פנימה. יש לו עבודה. או, זה השם עשה. בוא נדבר דוגרי, יש כאן מתפדה עליו, מה? אז הוא אומר, זה השם עשה, אתה מסכים איתו? ודאי שהשם עשה. אבל הוא, אנחנו בשר לדם, לא, אז אם הוא צריך לעבוד על עצמו, זה דבר אחד, זה אני מסכים. יופי, לעבוד על עצמו זה אחד, ולא יכול זה כבר משהו אחר. שני קצוות. אם אני צריך לעבוד על עצמי, הדבר הזה מצריך ממני עכשיו שאני אתפלל להשם, שלעולם אני לא אגיד, הוא פיטר אותי. שכן הזה הלשין עליי, בגלל זה עצרו לי את העבודה. זה הכניס את הבורג לתוך הגלגל, ובגלל זה ירד האוויר. אז אם אני יכול להתפלל על זה, הנה מה טוב. אם לא, כל היום אני אהיה במציאות שאני צריך לחשוב, רגע, הוא עשה לי, אז הוא פחד עכשיו. צריך לנקום בו. ככה עשה לי? אני אסגיר אותו למשטרה. אבל מה ההבדל? אם פה יש פנצ'ר, פה יש פנצ'ר, פה אתה לא ראית. מה ההבדל? בן אדם עכשיו חייב לך על 100,000 שקל. כן. לא רוצה לתת לך. אז מה, תגיד לו... לא תיקח אותו לדין תורה, תגיד למשמיים. נכון. מה ההבדל בין זה לזה? אגיד לך, כל הנושא הזה... אותו דבר, הסדר זה אותו דבר. אני אגיד לך מה ההבדל. יש לנו בשולחן ערוך ארבעה חלקים. אורח חיים, כל הדברים שאנחנו כל הזמן צריכים אותם, כן, בדרך כלל נתקלים בהם במהלך החיים. יורד דעה, ייתכן שאנחנו נתקל, ייתכן שלא. כן? אבן העזר, כל הדינים בין גבר לאישה. וחושן משפט שזה הרבה מהם דיני ממונות, צריך לדעת שהחלק הזה בשולחן ערוך הוא חלק למי שלא רוצה לחיות אמונה. זה דיעבד. אתה לא רוצה לחיות אמונה? אין בעיה, קח אותו. וכי יכולה להיות מציאות כזאת שיש איזה אדם בבריאה שיתול 10 אגורות ממך או ממני או ממישהו אחר בלי, בלי רצון השם, בלי שנגזר על זה מן השמיים? אין דבר כזה. יש מישהו כזה? אני רוצה לראות רב גדול שהוא אומר את זה, שיהיה לו הלכה למעשה ויגיד, בסדר, הוא היה לי, אין דבר, מעלש, 100,000 שקל, 50,000 שקל, 20,000 שקל, 10,000 שקל. אז כתוב על הדיין שמה צריכים להיות? אנשי אמת, שונאי בצע. שונאי ממונם בדין, כך כתוב. מה הכוונה? מה הכוונה? שמה אנחנו צריכים? כל אחד מאיתנו חייב להיות דיין לעצמו. ולהתחיל לעבוד על עצמנו. אם לא נעבוד עכשיו שאנחנו צעירים, מתי נעשה את זה? צריך עכשיו. כל הזמן לחשוב. זה לא עשה לי טוב והוא לא עשה לי רע. הכל הקדוש ברוך הוא גלגל. מכאן אמר בן עזאי במקומך יושיבוך בשמך יקראוך ומשלך ייתנו לך. אין אדם נוגע במוכן לחברו ואין בריאה נוגע במוכן לחברתה אפילו כי אם לא נימה. מה זה אם לא נימה? כמה זה נימה? נימה זה שערה. אז מה הקוטר של שערה? כמה? 0.0001 אולי. ומה הוא אומר לך? אפילו ככה אף בריאה לא תיגע לך. מה אתה חושב? שמישהו יכול לפטר אותך? מישהו יכול לקבל אותך לעבודה? הכל בגזירת מלך. הכל הקדוש ברוך הוא עושה. רק שלא ראיתי מי עשה לי, אז מה אני אומר? טוב, כפרת עוונות השם עשה. לא קרה כלום. כשראיתי אותו גוזל, אז מה אני אומר? הוא גזל. זה שהוא לא צדיק בגלל חובה על ידי חייו, זה ודאי.
הוא צריך לעשות תשובה. הוא גם חייב להשיב את הגזלה, כמו שאמר, והשיב את הגזלה אשר גזל, או את העושק אשר עשק. אבל תרעומת, כעס, לא לקבל באמונה, אתה יודע לאן זה מוביל? לנקימה, לנתירה, לשנאה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מגלגל את כל הכדור הנפלא הזה שנקרא כדור הארץ, כמו שאני מבין. כי לא מחשבותיי מחשבותיכם ולא דרככם דרכי. אדם הלך ברחוב, כך אומר החפץ חיים. הלך, היה משעול צער, אבנים, עד שהוא הולך לאט לאט, בסוף נתקלה רגל ברגל שלו. רגל שמאל ברגל ימין. עשתה שני סלטות, קיבל מכה גם ברגל שהכשילה וגם בפנים. שואל החפץ חיים, איזה בן אדם אתה מכיר שעכשיו אגיד לרגל שלו זו שהכשילה, לא רק שאני לא מרפא אותך, גזל לך עונש. מה יעשה? תן לה מכות. אתה מכיר אחד כזה? אם אתה מכיר, שלח אותו קו 15, אשפוז עצמי בכפר שאול עד שהוא יחזור בו. זה מחלקה של איזה תשושים הוא צריך, הוא תשוש. איך הוא חושב דבר כזה? אתה תקע את הרגל שלך? זה לא נשמע הגיוני. אלא מהי? פה זה אני נתקלתי בעצמי, לא נוח. אבל אם פלוני היה שם לי רגל, שזה אסור. לא שהוא צדיק שהוא שם רגל. אבל אם הוא שם רגל ונפל, אז מה הוא אומר? הוא עשה לי. אומר החפץ חיים, לעולם אדם לא יוכל להגיע לקיום הלב הזה שלא תקום ולא תתור את בני עמך, בלי שהוא חינך את עצמו, חינוך גדול, שהיחיד שיכול להרע לי או להטיב לי זה הקדוש ברוך הוא. בטח זה לא קל לכן, תתבנו, באנו לעולם הזה לעבוד. שבוע גיסי, כל המשפחה מצלצל אליי, הוא ערב קרוב על מיליון שקל לבן אדם, לבן אחותו. הוא נותן את הכסף, הנה אני כבר מביא לך. כבר הלך מחר שני דירות, לא הביא לו את הכסף. הלך, הפסיד את כל הזה שלו, לא הביא לו. עכשיו אחרי זה, עוד הפעם, הלך, הביא לו עוד 20 אלף שקל ועוד 20 משהו. הוא אפילו לא מכיר אותי. הוא בוכה לי בטלפון. בוכה. והוא בעצמו אין לו. בעצמו אין לו, הלך הלווה. הלך הלווה מהבנק. אומר, ניסן, אני לא יודע מה לעשות. בוכה לי. איך הוא לא יקפיד על בן אדם? יופי. אז קודם כל, ודאי שהוא בניסיון. רק השאלה היא כזאת. א', אנחנו נשאל, אם הוא יקפיד עליו, זה יעזור משהו? לא יעזור שום דבר, אבל הוא מה יעשה? דבר שני, עכשיו הוא שואל אותך, הוא אומר לך, הרב ניסן, מה אני אעשה? תשאל אותו רק שאלה אחת. אילו הקדוש ברוך הוא מתגלה אליך בלילה, אומר לך, תשמע, נכנסה מיטה, קצבתי את ימיך עד לפני שנה. אבל בשמיים אמרתי, תנו לו צ'אנס, אמרו, תן לו משהו שהוא גדול. הוא אומר, אם יהיה ערב על מיליון שקל, אתם נותנים לו חיים? אמרו להשם, כן, מיליון שקל זה הרבה. אבל יש הרבה ערבים, אתה נותן לו חיים. הוא אומר, הוא ייתן מיליון ויעקצו אותו. וימשיך להתפלל אליי. מה אתם אומרים? די, תן לו חיים. הוא היה מסכים לקבל את הניסיון הזה? לא, זה השאלה. נתן אותו. שאחד פרעו בו, מישהו אותו פרעו בו, הוא יש את האפשרות למקום ובוצעת עצמו ולא נוכל. אם נרצה, הקהל הזה זה מידה כנגד ילדה לא בטלה. אותו אחד שהראו לו, הוא נמצא עכשיו בבעיה רפואית או משהו קשה מאוד. באותו רגע שביל הוא אומר בו נשאלה, הוא צייר אותי, יש לי אפשרות למקום בו ואני לא נוכל. במסגרת מידה כנגד מידה, יש אפשרות בשמיים תיבשבו עליו שכל הדיני? ודאי. ויש אפשרות או שזה בטוח? צריך לומר לקדוש ברוך הוא, כל דבר כזה יגיד ריבונו של עולם, כמו שעכשיו יש לי יצר לנקום, ואני יכול לנקום, ואני לא נוקם. אני מבקש ממך שתעשה מידה כנגד בידה, ותבטל מעליי גם כן מה שבידת הדין רוצה ממני. אם ככה, אז אחרי שהתפילה שלי התקבלה, אז אותו אחד שפגע בבן שלי, אני צריך לשלוח לו פרחים. למה מי יודע לא אותו אחד שפגעו בו היה, היה צריך את 500 אשפוז, ניתוחים ובעיות, ואותו אחד מציל אותו. אם ככה, בחורה, מה יש מקום לך לנקום? מאיפה הוא צריך לנקום? חזק וברוך. אמת. אם באמת בסופו של דבר האדם הזה הצליח לא לנקום, ועשה עכשיו מסע ומתן עם הקדוש ברוך הוא וקיבל, מדי שהוא צריך לשלוח לו פרחים. אבל לא רואים את זה. זה מה שהוא אומר. הרב ניסן לא חולק.
הוא רק אומר, אני יודע ככה צריך להיות. רק אתה יודע איך זה קשה? למה? יש אנשים שעושים מעשים שלא יעשו. סיפר לי יהודי אחד, שלחו אותו שליח מצווה ללכת לקדש איזה בחורה אחת טובה, בעלת מידות טובות ויראת שמיים, לקדש לבן, הבן שלו. הוא מה עשה? הלך השליח הזה, ראה אותה כזאת היא טובה, אמר לה, את מוכנה להתחתן איתי? אומרת לו, אתה לא באת השליח מישהו אחר? כן, אבל מה זה משנה? עוד לא ראית אותו, אותי את כבר רואה, תראי, מוצא לכם בעינייך. דיברו ביניהם כמה וכמה דקות, אמרה, לא אכפת לי, אני רק צריכה להתחתן. בחור טוב, זה כן, משפחה טובה. כן, עכשיו. בלוד. התחתנה איתו, הביאו משפחה דורש הרים. אבל שהוא מחכה, מה הייתי? אני שלחתי שליח. אז הגמרא מה אומרת? שמי ששולח שליח לקדש וקידש על עצמו, קודשת ו... רשע, אין דעת חכמים נוחה ממנו, למה? שם מעשה שלא יעשה. לא עשה בסדר. מקודשת, מקודשת. עכשיו תגיד לי, יש לו מקום לזה ששילח אותו, יש לו מקום לקרוס עליו? קצת. תראה איך אתה... אתה עדין. קצת. יכול שלא, למה? יכול שאני מתחתן עם האי, נו? היה ביניהם מלחמת עולם, רחמנא ליצלן, והיה מגיע. אבל להפך, אותו אחד שלקח אותה, הוא הציל אותו, מי יודע איזה חיים. טוב. ואם הוא רואה אותו שזה, אם הוא רואה אותו שהוא חיים שלו טובים איתה, הוא אומר, חבל, לא זכיתי. אם החיים שלו טובים, פרוש את דבר שזה, אז הוא לא... או, חזק הוא ברוך, הוא חיים, מונה חזקה. מה אמר גבודו? הרב טהרני, מה אמר? למה? שלחתי אותך לקדש אישה, אתה קדש לעצמך? למה חסך שליח? הוא אומר נכון, חזקה שליח עושה שליחותו. השליח אומר, מה אגיד לך, ראיתי אותה, איזה מידות טובות, גמרו עליה תהלל פעמיים. אמרתי, כזאת טובה, אם אני לא אדאג לעצמי, מי ידאג לי? לקח אותה, התחתנו. השליח אומר לו, יש לי תרעומת גדולה עליך. אני אגיד לך מתי זה קו. שזה ששלח, לא מתחתן עד גיל מבוגר. וזה השליח כבר התחתן והביא ילדים, וזה עוד מחכה. יצא בטבחת גדול, מה עושים? ואז מה עושים עם הנבח הזה? נכון הוא מסכן? כל החיים הוא נותר איבה לאותו אדם. שלום קוקן. אז זה השם עשה. מה זה קל להגיד? אין מקום לכך, כי יכול להיות שאותה אישה לא היה מסליח, מי יודע אין חייב שלי גילי גילם עלי אדמות. עצם העובדה שהזיבור הזה שמתחתן וזה הצליח, ברור שאתה אמר שזה היה זיבור שלו. אלא מה? זה נעשה בזכחים מסוימים. אבל בפועל, אם החיים שלו נתקים, אז כנראה זה הזיבור. ואם הוא היה, ואם השני היה מתחתן איתה, או שהוא היה מת, או ששתיהם, או שהוא הייתה מת, או ששתיהם הם מתים. רק למעשה, הוא עשה איתו חסד גדול מאוד. הוא לא רואה. שם הבעיה שלנו, אתה צודק. זה לא שהוא טועה, הוא צודק. אבל אנחנו לא רואים את זה בשעת הניסיון, אני רואה שהוא לקח לי, זה גזל לי, זה נקע. מה אמר? חזק וברוך. רק מה צריך לעשות? באותו רגע שדבר כזה קורה, צריך להצדיק את הדין של הקדוש ברוך הוא. שהיחיד שעושה את זה ריבונו של עולם, אנטו עילת העילות וסיבת הסיבות. איך זה הסתובב פה למטה? אני לא יודע. איך היה פה למטה? אני לא יודע. אני ביקשתי ממנו יעשה טובה. לא עשה. רק מה? אדם לא רואה. היה, לא מזמן, סיפור על איזה אדם מבוגר שגר באיזה דירה. ואחרי תקופה הוא נפטר, זה בניין שתי קומות. עכשיו המבוגר הזה קרה בקומה השנייה, והיה עולה במעלית כל הזמן. זה הדרך שלו להגיע, המבוגר לא יכול. אבל המעלית הזאת, כשהייתה מתקלקלת,
תמיד הבן של אותו מבוגר דופק בדלת של הקומה הראשונה, אומר לו, המעלית התקלקלה. אומר לו, מה זה נוגע אליי? אני קומת קרקע, נכנס בכניסה, הופ, לבית. אני צריך עכשיו לשלם לך על מעלית, שהיא לא עולה למעלה, מה זה קשור אליי? אמר לו, מעלית זה לא רכוש פרטי, זה של בניין. אמר לו, עכשיו מה? כיוון שזה מופיע מתחילת הקיום של הבניין הזה, כמו שיש חדר מדרגות, יש פה מעלית, אני לא אשם שעשו פה רק שני קומות, אם היו פה חמש קומות, זהו. אדוני, מעלית, זה חלק מהבניין, כמו כניסה, כמו חשמל. אמר לו, אני קומת קרקע. בסוף ראה האבריך הזה מלמטה, שאין מה להתווכח איתו. שילם. אבל כל שלושה חודשים, זה בניין ישן, כל שלושה חודשים, משהו הולך, פעם כפתור, פעם זה. אז כן, אז יום אחד נפטר לבית עולמו, והבן שלו הזכיר את הדירה לאיזה אדם. הוא רצה להיכנס, ברגע האחרון התפוצץ, לא נכנס. דפק בדלת, אמר לאבריך הזה, הדירה ריקה, אם אתה שומע מישהו שרוצה, תגיד לו בשמחה. בינתיים, אמר לו, בינתיים פעם בחודש אני עושה שיעור לאבא, לעילוי נשמתו, בדירה שלו, בעזרת השם, יבוא גם סוחר, הנה מתו. בסדר? חודש עושה, חודשיים עושה שיעור, שלושה חודשים, יום אחד התקלקלה המעלית. נופק לו בדלת. אומר לו, המעלית מקולקלת. מה אתה רוצה? ששיעור פעם בחודש, אני עכשיו אתקן לך את המעלית? שיבוא סוחר, אני אתקן את המעלית. אמר לו, מה זה? מידת סדום, מה אתה עושה? תתקן לי את המעלית עכשיו. אם מגיע מישהו עכשיו לראות את הדירה, הוא רואה שעכשיו המעלית מקולקלת. הוא לא יעלה שלוש קומות, שלוש גרמי מדרגות. הוא רוצה מעלית. האבריך הזה הרגיש שהוא מאבד את הסבלנות שלו. לא מספיק אני קומת קרקע, בחיים לא השתמשתי במעלית הזאת. גם עכשיו אתה מכריח אותי. טוב, הוא מתקשר אליו, אחרי שעתיים. אומר לו, תראה, המעלית, תיקנת אותה? אומר לו, עומד, דע לך, עכשיו אני מגיע עם טכנאי, תכף הוא יבוא, יקרם לך כסף, תכין כסף שם, 500 שקל. זה על האלף התיקון, 500 אתה, 500 אני. הוא רצה לומר לו, תשמע, זה רשע. 500 שקל, להבריך, אני אין לי מה לאכול, אתה לוקח ממני? ואז הוא הרים עיניי, אמר, ריבונו של עולם, הכל זה אתה. מה אני מתווכח איתו בכלל? אמר לו, בסדר, מתי צריך להגיע הטכנאי? אמר לו, תוך שעתיים הוא צריך להגיע. טוב, בסדר. ניתק את הטלפון, אמר לי, אשתו, אני יוצא לכולל. 500 שקל, תוציאי, אין לנו, תוציאי מאיפה שיש לך, לא יודע מאיפה, תתני לו. אל תתווכח איתו. אני מבקש, קידוש השם, תחזקי באמונה ונאמין שזה הקדוש ברוך הוא ולא אף אחד. הוא לא נותן לנו כסף, הוא לא לוקח כסף. ניסתה קצת ככה למשוך, ראתה שהוא איתן בדעתו, מצדיק עליו את הדין, נגמר הסיפור. הגיע הטכנאי, נכנס בקומת כניסה, מנסה להזמין את המעלית, אין. עלה את השלוש גרמי מדרגות, פותח את הדלת בכוח בפנים, פותח אותה, מה הוא מוצא? התינוק של אותו אברך מלמטה נמצא למעלה, בתוך המעלית. הוא ראה את זה, צעק, איך שהוא צעק, יוציא, מה קרה, מה קרה, מה יש פה ילד? אמרו לו, אין סיכוי, למעלה לא גרים אף אחד, היה מבוגר אחד, לא גר. עולים למעלה, רואים את הבן הקטן שלהם. היא הייתה בשוק טוטלי. היא אומרת, אני הייתי בטוחה שהוא אצל השכנה. בסוף מסתבר שהוא פה כבר 4 שעות למעלה, בתוך המעלית. ודווקא באותו יום נתן הקדוש ברוך הוא בלב של אותו, הבן של אותו זקן, להתעקש, היום מגיע, היום התקנו. למה? היום, עכשיו. והאבריך הזה הצדיק את הדין, הגיע הטכנאי, איזה הצלה, איזה ניס. הוא התקשר מיד לבן של אותו זקן, אמר לו, כך וכך היה, תודה רבה לך שהכרחת אותי. אמר לו, ככה? אז את 500 שקל אני לא רוצה ממך. אני רוצה את כל המצווה לעצמי. אבל מה? אמר לו, זה עולה 1,000 שקל, אני משלם את הכל, אבל ההצלה של הבן שלך, כל המציל נפש אחת בישראל, כאילו הציל עולם מעלה, אני נותן לזה גם את 500 שקל. אמר לו, מה פתאום? שזה כבר הצלה וזה מצווה, אני רוצה להשתתף. אמר לו, לא, אני אתן לך אפילו עוד 500 שקל, אבל אתה משאיר את זה אצלי. הסכים, האברך הזה הסכים, הרוויח גם את הבן שלו, גם לא שילם 500, גם קיבל 500, טוב או לא? אומר, אם לא הייתי מצדיק את הדין, לא מקבל באמונה, מתווכח איתו, הוא דוחה את הטכנאי, תבוא בערב, תבוא מחר. אומר, מי יודע מה היה קורה. כשבן אדם חי אמונה, והוא יודע, לא זה עשה לי ולא זה נתן לי.
הכל זה השם יתברך, וכמה זה קשה. רק שבן אדם יודע, אנחנו צריכים להיגאל. מוישה מחכה, מחכה, כל רגע לחבק את המשיח. איך מקבלים את המשיח? עם מה נקבל אותו? רק אמונה. שום דבר אחר לא. אבל אם באמת יש הקדוש ברוך הוא, וחלילה היה עוד רשות, אז אולי זה לא הקדוש ברוך הוא. עוד יותר טוב. הרי זה מה שהם הסכימו. אם ירדתי בבוקר בחנייה, ראיתי שיש פנצ'ר, דבר שקורה, קרה לי לפני שבועיים. אז כולם נהדידים. נכון? איך קוראים לו? ישראל. חכם ישראל אל מסי. אמר שהוא מודה לקדוש ברוך הוא. איזה קידוש השם הוא. איזה קידוש השם הוא עשה. שזיכה אותו להקים את הארגון הזה, ידידים. תודה רבה לקדוש ברוך הוא. 25 אלף מתנדבים. אם אחד, כל אחד עזר רק פעם אחת, זה כבר 25 אלף מעשי חסד על הראש שלו. הלוואי פעם ביום. באמת ככה, זה תדירות. כמה? ממוצע כל שבוע 5,000 אירועים. עכשיו זה גם הצלת ילדים מתוך... זה מדהים. השנה הזאת לבד הם הצילו, השנה הזאת לבד, חילוץ ילדים מרכב, 1,700 משהו ילדים. וואי, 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 צמרמור את זה. וברגע לא מודיעים את זה, במשטרה לא מודיעים את זה, מי יודע? אבל את הצלה של התינוקות הם לא מודיעים. הגיע לו כפיים ואיתו. מה איתו? מה אתה רוצה מאיתו? היוצא מן הטהור? טהור, נגמר הסיפור. שמתן להם כוח, אומרת. מה עשו? לא עזר להם. מה הם ניסו? ניסו להתנגח איתו שם על איזה עידן, אבל אני לא עונה לכם בכלל. לא באתי בכלל זה בכלל. ככה ניסו לזה? לא נורא. כן. ישראל, הבן שלו. הוא הקים את הארגון הזה. זה הבן שלו, של יתרו. אז הם עוזרים. רק מה? איך הוא הקים את זה? בגלל שהוא נתקע. נו, אז הוא נתקע בגלל זה. הוא אמר, אני נתקעתי. איזה עוגמת נפש, מי יודע כמה כאלה יש. אז הוא חשב עכשיו על כל המסכנים שנתקעים, מה עשה? אבא תעזור לי, הקים ארגון. מי מצבר? אתה בא, אתה אומר למכונאי שיבוא, זה 150 שקל מינימום. איפה פריצת הרכבים? יש לו איזה מחשב מיוחד כזה, בלי בטריה, בלי כלום. הוא שם ידי תניה, שלום הולך. איך הוא נרשם? לא, הם באים והם עוזרים, יש להם ידע מוקדם? או שלא חייב? מכונאות לא, הוא אומר, זה עזרה ראשונה לרכבים. נניח, שלמה עכשיו רוצה להתנדב שם, הוא יכול? בטח. לא צריך ידע. מי קונה להם את הבוסטרים? באים, מחליפים לך את הדברים. בינתיים, עד עכשיו שלא היה תקציב ממשלתי, לא כלום. כל מתנדב קונה לעצמו בוסטר. ערכת פריצה לרכב. עשינו מייצ'ינג לפני שנתיים, נכנס 3 מיליון שקל. קנו את כל האפודים וכל הערכות פריצה. ערכת פריצה עולה 700 שקל. פורצים לך את הרכב, במקום 500 שקל, אתה לא משלם שקל, הכל חינם. אז הוא קנה בזמנו 8,000 ערכות שהיה לפני שנתיים, היה 8,000 מתנדבים, הוא קנה 8,000 ערכות פריצה, פלוס 8,000 אפודים. ובינתיים הוספו עוד מתנדבים. אז בכל מתנדב צריך עוד אפוד. שם שמור אותם. הוא קנה עוד אפודים. והתרומות האלה הוא קנה עוד דברים. אבל זה, כמה יהודים עכשיו ראו שיש דבר כזה? נו, כמה הדבר הזה גורם קידוש השם? אתה יודע, חברי כנסת, ערבים, התקשרו לברך אותו, ערבים.
קדוש השם. הוא גם מתקשר? לא, הוא נתקף על השיירה שלו, הם התקשרו לידידים. הם יכולים לקנות את כל ידידים. גשמית, אבל לא רוחנית. תבח שם בורא עולם. עכשיו, בתקופה הזאת של הקורונה, מיליון מנות הם חילקו, מיליון. מיליון מנות. בן חכם ישמח אב. שתראה מהם נחת, מכולם בעזרת השם. עוד כהנה וכהנה. אז זה, לב אחד, רק לב אחד. לב אחד, לא תקום ולא תיטור את בני עמך, הוא זה יחמיץ לי פני, הוא לקח לי, הוא עשה לי. הוא אומר את התורה הקדושה, וכי יש מישהו שמסובב משהו בעולם הזה בלעדיי. אני עושה רק איך זימנתי את זה על ידי פלוני. נכון, מגלגלים זכות על ידי זכאי, וחובה על ידי חייו. אבל מה זה משנה איך זה בא? היה ראש ישיבת ברנוביץ', הגאון הקדוש רבי אלחנן וסרמן, השם יקום דמו. יקום אותו מהגרמנים הארורים. הוא נהרג בשואה האיומה. הוא עליו השלום, כך מביא בספר אור אל חנן, על חייו ופועלו, בחלק ב', עמוד קוף צדי. הוא הלך לארצות הברית, לעשות תרומה למען הישיבה. הישיבה נקלעה לקשיים כלכליים, הוא ראש הישיבה, הלך לארצות הברית, ואמר יעשה כמה דולרים, יביא אותם, יוכל להחזיק את הישיבה, שבחורי חמד ימשיכו ללמוד תורה כמו שצריך. הגיע לשם, נכנס לאחד לבתי הכנסיות הטובים, הבית כנסת היה מלא מפה לפה, ביניהם גבירים גדולים, ביניהם אנשים בעלי בתים טובים וחמים, אוהבי תורה. הוא ביקש רשות מהרב לדבר, אמר לו בשמחה, למה לא? כבוד. עלה על הבמה, אמר להם מוריי ורבותיי, זכינו, יש לנו ישיבה קדושה בברנוביץ, יושבים, לומדים בחורי חמד, לומדים גמרא, סוגיות בעיון, אליבא דהלכתא, ומוסר, ויראת שמיים. אמר להם, אבל הישיבה נקלעה לקלעים, קשיים גדולים. מי זה שלא רוצה לשבת בעולם הבא ליד בחור חמד כזה, אברך כולל כזה, בצל החוכמה, בצל הכסף. באותו מקום שזה הגיע עם התורה שלו, אתה שהחזקת אותו, תשב לידו בעולם הבא. החזקה שלו... לשבוע 80 דולר. זה החזקה. שבוע שלם, בלי לשלם קומיסיון באמצע. 80 דולר. מי מוכן לקחת על עצמו? הם התלהבו כל כך. כל אחד אמר, מה, רק 80 דולר? ויש לי אברך לשבוע. כל התורה שהוא לומד, והוא אמר להם, שם יש כאלה לומדים 12 שעות רצוף. יש כאלה 15 שעות רצוף. יש כאלה 18 שעות רצוף. יש להם 4 שעות שינה, שעה תפילת שחרית, חצי שעה מנחה, חצי שעה ערבית. כל השאר, בלי לינה בינתיים, יושבים ולומדים כמו שצריך. אדם כזה יגיע לשמיים, יגיד אני ללמוד, לא יכולתי הרבה, רק קבעתי הייתם לתורה. באמת? לפי מה שאנחנו רואים בשמיים, אתה למדת 18 שעות ביום. אני? לא, טעות, אולי נכנסתי בטעות עם משפט של מישהו אחר, לא אני. הנה, מראים לו את הבחור הזה לומד בתנאים טובים. זה כי אתה החזקת אותו. אז איפה שזה הגיע, שם בהיכל הגבוה, גם כבודו מגיע. וואי, ככה? אומר להם רבי אלחנן, ב-80 דולר לשבוע, תראו מה אתם זוכים. יש פה חבר'ה מרוויחים, 2,000 דולר, 3,000 דולר. מה זה 80 דולר? אז הם התלהבו, התחממו, כל אחד אמר, גם אני אקח, גם אני אקח, גם אני אקח. מאות אנשים. הרב שבית הכנסת ראה את זה, וואי וואי וואי, עכשיו כל הכסף השקיעו שם בברנוביץ', מה יישאר לי פה? סורה ככה, רב אלחנן בא לרדת מהטבעה, קם הרב, אמר מוריי ורבותיי, לצנן את ההתלהבות רגע, כן, אמר דעו לכם, נכון שזה חשוב להחזיק 80 דולר, אבל בשמיים דין פרוטה כדין מאה, גם אם תתרמו דולר אחד, גם מעלתכם גדולה מאוד בשמיים. דולר? כן, גם דולר. מי אמר חייב 80? 20? לא חייב. אחד המרבה ואחד הממעיט, מלבד שיכוון ליבו לשמיים. בבת אחת כל ההתלהבות ירדה,
עבר גבאי של רבי אלחנן, אסף כמה עשרות דולרים מכולם, אף אחד לא לקח, לא אברך לשבוע, לא אברך ליומיים, לא כלום. רבי אלחנן לקח את הכסף. הלך לאכסניה שהוא מתאכסן בה, ואחרי איזה שעה, דפיקות בדלת, הגיע רב בית הכנסת עם הגבאי, רבי אלחנן, ברוכים הבאים, הושיב אותם, מה בפיכם? אמר לו הרב, באתי לבקש מחילה, בטח כבודו מקפיד עליי, הקפדות גדולות, כועס עליי. אני? למה אני כועס? אומר לו, כבודו ראה את ההתלהבות שהייתה, 300 איש כפול 80 דולר, 24 אלף דולר. במקום זה יצא עם כמה, 60-70 דולר. אז באתי לבקש סליחה. רבי אלחנן חייך, אמר לו, אני לא מבין את כבודו. כבודו משמש כרב שם. אמר לו, כן, אני לא מבין. מה לא מבין? הרב היה, הרב רם, מה עשיתי? אמר לו, לא הבנתי. אמר לו, הרב יסביר לי. אמר לו, רבי אלחנן, משה רבנו בשמיים, קבל מהקדוש ברוך הוא נבואה. בצלאל, בן אורי, בן חור, למטה יהודה, והמלא אותו רוח אלוהים בחוכמה ובתבונה ובדעת ובכל מלאכה, ולחשוב מחשבות, לעשות בזהב ובכסף ובנחושת. אומר לו, נו. אומר לו, תגיד, משה רבנו יודע מי זה בצלאל? אומר לו, אז מה הוא עשה? חיפש אותו. יופי. הוא ירד מההר, ניגש לאיזה אחד, אומר לו, שלום עליך. אומר לו, כן, משה רבנו. תראה, אתה אולי בצלאל? אומר לו, אני איתרו בנסקה. בעל השני, אמר לו, תגיד, אולי כבודו בצלאל? אומר, לא, משה רבנו, אני ראובן בן יעקב. טוב. עוד אחד. אולי אתה, תגיד, אתה בצלאל בן אורי בן חור? אומר, לא, אני שלמה בן אברהם. תגיד לי, הוא שואל עכשיו, רב אלחנן שואל, תגיד, משה רבנו כועס עליהם? על יתרו בן נסקה ועל ראובן בן יעקב ושלמה בן אברהם, הוא כועס עליהם? למה, הם לא בצלאל? אמר לו, מה פתאום, מה זה? הם לא בצלאל. מה הבעיה? זה ראובן, זה לא בצלאל. אמר לו, למה? כי הם לא זכו להיות בצלאל. אתה יודע מי זה בצלאל? זה שבונה בית לקדוש ברוך הוא. זה שזכה להיות אותו מוח, אותו לב טהור, שיקח את כל התרומות ויגיד מה הולך למה. רוח אלוקים יש בתוכו, הם לא זכו. אמר לו רבי אלחנן, זו הסיבה שאני לא כועס עליך. כדי להחזיק בחור ישיבה בברנוביץ' צריך זכות. כדי להחזיק בחור ישיבה לשבוע צריך זכות. אני לא דיברתי דברים כדי לקבל כסף. אני דיברתי דברים כדי לזכות אותם, כי הבחורים האלה בכל מקרה זוכים. השאלה מי יהיה לו את הזכות להיכנס עם הבחור הזה לגן עדן, לעולם הבא, מי יהיה לו את הזכות הזו? מי שזה בצלאל, בצלאל. הם לא זכו להיות בצלאל, מה יש לקרוס עליהם? בסוף מה היה? שכל הבחורים בברנוביץ' עלו על המוקד. כולם. אז לא רק שהם זכו להיות תלמידי חכמים מופלגים, זכו להיכנס להיכל של רבי עקיבא בן יוסף, הרוגי מלכות, אין כל בריאה יכולה לעמוד עם חיצתן, יחד עם רבי אלחנן. אז מי שהיה מחזיק אותם, לא רק שהיה זוכה לעולם הבא, איזה היכל היה זוכה? היכל של רבי עקיבא בן יוסף. אז כל אחד יכול לזכות לזה? לא כולם זוכים. לא פשוט. רק מה? אנחנו תולים במקרה. בגלל שהוא אמר, אז אני הפסדתי. יש איזה עשה, כך קרה לי. אבל מה האמת? אין אדם נוקפץ בעו מלמטה עד שלא מכריזים על זה מלמעלה. מה זה? מה? רבי עקיבא, פה בארץ, עלו 24,000. כן. כל אלה שנהרגו כמי שעושים השם במקום דמם, הישיבה שלו זה מיליארדים. עכשיו. כמה מיליונים? על פנה? אגב, על בשורה של שמונה. נו, אז כמה מיליונים? מאות מיליונים. ויש לו שם כל מי שנהרג במהלך הדורות. עכשיו, גם שם בהיכלות שבשמיים, יש להם שם רבבות מדרגות שאפשר לעלות. אז גם שם כל אחד המקום שלו. כל אותם קדושים שמסרו נפשם על קידוש השם, ודאי. כל מי שמת בגלל שהוא יהודי, ודאי הוא נמצא באחד של רבי עקיבא בן יוסף.
ואז מה יש להם? תלוי, כל אחד כמה שהוא נוקע כל דבר בחיים שלו באמונה. יש אחד נפצע, לא משנה אם זה מסור חשמלי, מסור ידני או פיגוע, הוא כל הזמן מקלל את היום שנולד. לא עלינו. ואלה שנפצעו ואומרים כל הזמן, זה הכל מעט השם יתברך. השם הוא הטוב בעיניו יעשה. אז הוא מקפל רגע רגע שכר על הפציעה הזאת שיש לו. רק יש כאלה שהם כבר נהרגו פעם אחת לקדוש השם, רק שהגיעו למעלה חסר להם איזה מצווה. רוצים להשלים אותה. ברגע שהם תרדו לעולם. אומרים לו, מה נפסיד את המקום שלנו? יורדים בתנאי שאנחנו מתים עוד פעם על קדוש השם. אם לא, לא שווה לו. הוא היה במקום שלעולם הוא לא יכול להגיע אם הוא לא ימות עוד פעם על קדוש השם. הם בוחרים, כל אדם בוחר בדיוק את כל מה שהוא יעבור בעולם הזה. ורק אז הוא מוכן לרדת. אם זה רבי עקיבא, לפי החשבון, באמת כולם דרך 700 או 800. 800. רבי עקיבא לא עשה היום שקורה אפילו אסון הכי קטן בהרבה. כל העולם עושים, כל הרבנים, כל הדבורים, עושים ישיבות, עושים עצרת של המרכזית, חצי יום צום. מה, הוא לא עשה את זה רבי עקיבא? ולהגיד שהוא עשה וזה לא עשה, זה שלא מה. איך אפשר להגיד? בפשטות. בפשטות, ודאי שרבי עקיבא בן יוסף עשו חשבון נפש ועשו תשובה ועשו תפילה, אבל פעמים שהקדוש ברוך הוא נועל שערי תפילה. למה? גזרה היא מלפניי קבלו עליכם. כך היה עם הרוגי מלכות. שאלו בשמיים, אמרו להם, גזרה היא מלפניי. יש דבר כזה גזרה. והצדיקים הגדולים יודעים. היה אחד סיפר לי סיפור מכלי ראשון. אשתו לא עליכם הייתה חולה במחלה בעור. אני עוד זוכר אותה, עליה השלום. הייתה מתייסרת ביסורי תופת. הייתי מגיע לבן שלה, והיא הייתה כל הזמן מחוסה. ככה הייתה צדקת מאוד, מתפחת, מחוסה עם שמחה עד הצוואר, ודברת מה היא רוצה. מה אם זה, זה... טוב. הבעל שלה היה בצער גדול מזה. כל הזמן היה עולה, דורש ברופאים, אמרו לו אין מה לעשות, הלך לרבנים. היה הולך לחכם בן ציון אבא שאול, כל בוקר מחכה לו אחרי התפילה, אמר לו, הרב, שרה בת בתיה. הרב לא עונה לו. לא עונה. הרב, לא עונה לו הרב, ממשיך ללכת. שבוע, שבועיים, שיום אחד תפס אותו, אמר לו, הרב, יגיד לי תשובה, יש פה ילדים קטנים בבית. אמר לו, יא אבני, מה אני אגיד לך שזה גלגול? מה אני אגיד לך? אם היה אפשר לעזור, האמן לי, הייתי אומר לך מהפעם הראשונה. זה גלגול, קבל עליך. קיבל עליו. אחרי תקופה נפטרה לו עלינו. אבל מה? לפעמים חכמי ישראל, השם יגלה להם, הוא אומר להם, זה גלגול, זה תיקון, כך צריך להיות. כולם גלגול. כן, אבל יש גלגול עכשיו שבדבר הזה דווקא צריך להיפטר. נשמות מיוחדות אין. אבל... ככה זה. מה אנחנו למדים? הם יודעים. הם יודעים, זה הגזרה. הרמה מפן הוא אומר שה-24,000 תלמידים זה 24,000 משבטו של שעון. שחטו בכל המעשה הזה של בנות מואב. והם 24,000 של אנשי שכם. שהרגו שמעון ולוי. שמעון ולוי אחים כלי חמאס מחירותיהם. ויבוא על העיר בטח ויהרגו כל זכר. ככה תורה מספרת. אז הם מתו. 24,000, עלו הנשמות שלהם לפני השם, אמר להם גיהנום. מה גיהנום? אנחנו עשינו ברית מילה. אמר להם ברית מילה? אתם עשיתם ברית מילה בשביל שהוא סיפר לכם ואת בנותיהם ניקח לנו. בשביל התאווה שלכם אתם עשיתם כי אתם רוצים לדבק בי? לא, מכל מקום עשינו. אין הקדוש ברוך הוא בטרוניה עם בריאותיו. טוב, אין בעיה. נוריד אתכם עוד הפעם בניסיון. אתם אומרים שעשיתם ברית מילה, ברית מילה זה קדושה. אם תעמדו בקדושה, בניסיון של קדושה, תקבלו גן עדן. ירדו עוד הפעם. ניסה אותם הקדוש ברוך הוא בחטא הזה שבנות מואב. לא עמדו. מתו במגפה. עלו לפני השם, ריבונו של עולם,
לא עמדנו, אבל היינו כולנו שבט אחד. לא שבט אחד. ואז אחד אוהב את השני. אפילו זה בלחתו, שמרנו עליו. ואתה אמרת שאם אנשים נמצאים ביחידה אחת, אפילו אם חוטאים, אתה לא נוגע בהם. חבור עצבים אפרים, אנחנו, אפילו אם עצביהם כסף וזהב. אמר להם, לא בביטרוניהם בריאותיי, תרדו עוד הפעם לעולם. והפעם אני אנסה אתכם באהבה בין אדם לחברו, כי אמרתם שהייתם מאוחדים. ולא תקנו. אלו תלמידי רבי עקיבא. שרבי עקיבא בעצמו בא לתקן את נשמת זמרי בן סלום. ואז מה? וגם שם לא הצליחו. אנחנו לא בוכים. אנחנו לא בוכים בשבילם. אנחנו בוכים בשבילנו. לא. לא, אנחנו בוכים בשבילם. תלמידי רבי עקיבא, תנאים קדושים, הם צריכים אותנו. כאילו אם אני שמרתי על הזקן עכשיו לא להתגלח, אז הוא קיבל תיקון בגן עדן? ודאי שלא. לא, התשובה היא ש... אם הם לא היו מתים 24 אלף תלמידיו, הם היו מעבירים את כל התורה לדור הבא. והדור הבא לדור הבא, היום מה היה המצב שלנו? שיתרו היה בקיא בכל התלמוד בבלי, והירושלמי בעל פה. גמרא רש"י תוספות בבלי, ובירושלמי כולל קורבן העדה ופני משה, והגאות רבי אלעזר הזכרי, והגאון מווילנה, וכל הראשונים, וארבעת חלקי שולחן ערוך בעל פה. כולנו, ככה היינו צריכים להיות. אבל הוא ענב, הוא לא יענה לי, הוא בענבה שלו. אז הם תקנו את עצמם או לא? לא, ואז רבי עקיבא, כשנפטרו כל התלמידים, והיה עולם שמה מתורה, עד שבא רבי עקיבא, הוא שנה לחמישה תלמידים בדרום. אז רק חמישה תלמידים עכשיו נעצרה כל התורה, והתחילה מחדש. חמישה תלמידים, כמה יכולים להפיץ? ואז הגענו למצב כזה שיש אנשים בדור שלנו, שהם יודעים רק חצי ש"ס בעל פה. יש כאלה רבע ש"ס, יש כאלה מסכת אחת, יש כאלה דף אחד בעל פה, אשריהם ואשרי חלקם. יש כאלה יודעים פרק משניות, במי מדליקין. טוב, לא? גם טוב. יש כאלה קריאת שמע, גם טוב. אבל זה המקום שהגענו אליו, מקום מאוד נמוך. למה זה? תמיד רבי עקיבא, אז אנחנו בוכים על עצמנו, מתאבלים על עצמנו. אנחנו לא מתאבלים על המוות שלהם. כי כמה נהרגו בגזרות תחבטת? כמה נהרגו בשואה? לא היינו צריכים לדאוג מנהגי אבלות? במקום לעשות יום השואה, לעמוד בצפירה רק. מה היינו צריכים לעשות? צום. אולי לא להתגלח גם כן איזה שבועיים. לא לשמוע מוזיקה. אלא מהי? אנחנו לא בוכים על ההרג של הגופות, אנחנו בוכים על העצירה הרוחנית שנעשתה. אם הם היו נשארים בעולם, מעבירים את כל התורה לדור הבא, והדור הבא לדור הבא, כולם היו קדושים וטהורים, הדור הזה, מי היה יכול לדבר איתנו בכלל? היינו שקועים בלימוד. תוספות כותב, סתם תלמיד חכם, אינו הולך 400 בלא תורה. סתם תלמיד חכם, לא אמרנו מורה הוראות, אדיר, קדוש, לא, לא. סתם תלמיד חכם. זה בזמן תוספות, לא הרבה זמן. אלף. אם הם היו בחיים, תלמידי רבי עקיבא, אז אנחנו בימינו היינו אומרים, סתם תלמיד חכם, אינו הולך 400 בלא תורה. היום אמר לי מישהו, אם יש לו 400 שהוא הלך עם תורה, נס. הפוך. אז אנחנו בוכים על עצמנו, לא בוכים עליהם, צריכים שנבכה עליהם. אנחנו מתאבים, אלא באמת ראיתי שרבי עקיבא, בשעת פטירתו, היו סורקים את בשרו מסרקות של ברזל. ואז מה? אמרו לו תלמידיו, רבנו, עד כאן מה אמר להם? כל ימי הייתי מצטער על פסוק זה, ובכל נפשך, אפילו נוטל את נפשך, אמרתי, מתי יבוא לידי? וקיימנו, הוא רצה שיבוא לידו, וקיים אותו. לא הבנתי איזה תלמידיו, עם מי הוא מדבר? או, יום כיפור היה. רבי יהושע גרסי גם לא היה אותו יום. מי? אליהו הנביא. הלך להודיע לו. סימן שמי היה איתו? אף אחד. אז איזה תלמידיו? ומה אמר? אז קודם כל זה שאלת הבן יהוידע.
שתדע. בן יוסף חיים הוא מקשה את זה. מה הוא אומר? הוא אומר שמראש השנה התחילו כל יום להוציא אותו להריגה בייסורים. כל יום הם סורקים את בשרו מסרקות של ברזל, אבל נשמתו לא יצא. לא בראש השנה ולא בבית די ראש השנה ולא בגימל. לא יצא נשמתו. וכל יום הוא היה קורא קריאת שמה, ותמידה וישהו אומרת, רבנו עד כאן, רבנו עד כאן. ככה תירוץ של הבן יהודה. ביום כיפור לא היה. רק הפירוש הזה, פירוש נפלא של רבנו יוסף חיים. אם לדין נקבל, אם קבלה נקבל, אבל אם לדין יש תשובה. למה? כי יצא נשמתו ביחד כתוב כשמדברים איתו. ואם הם לא היו איתו, וגם רבי יהושע הגרסי לא היה איתו, אז מה יצא נשמתו ביחד? אז אמרנו פעם שבאמת כתוב שקודם פטירתו של אדם, כרוביו באים לקבל את נשמתו. ככה זוהר אומר. הוריו, חבריו, רבותיו, תלמידיו, אם נפטרו לפניו, יוצאים לקבל את הנשמה הזו, כך אמר רבן יוחאי בן זכאי, ואחינו כיסא לחזקיהו מלך יהודה, שבא ללוותני. מה הקשר בינך לבין חזקיהו? הוא היה שונה את תורתו. הרב מרדכי אליהו עליו השלום היה אומר, תהיתי לי שבשעת פטירתו, יבוא לקבל אותו הבן איש חי. וכך אמר המגיני שלמה, שהוא יודע שבשעת פטירתו יצא לקראתו ראשי, כי הוא חיבר ספר מגיני שלמה, להגן על רבי שלמה יצחק, כי הוא ראשי. ממי? מהאריות. הם ובעלת השפות. מה אנחנו למדים? שבשעת פטירתו של רבי עקיבא ירדו הנשמות של התלמידים שלו. אמרו לו, מה אתה עושה רבנו? רבנו, קורא קריאת שמע. עד כאן. מה זה קריאת שמע? לייחד עכשיו את הכל האדון יחיד ברוך הוא. לקבל עול מלכות שמיים, לתקן גם אתכם בתור תלמידים שלי, שהם נפטרו בהשכרה, מידה קשה. אמרו לו, עד כאן, גם עכשיו אתה עסוק בלתקן אותנו, לחשוב עלינו ולא על עצמך. אמר, כל ימי הייתי מצטער, ובכל נפשך אפילו נותן את נפשך. מה החוכמה לעבוד את השם שהוא נותן לי את הנפש? בוא נראה שהוא נותן לי את הנפש, נותן אותה. ואני עם כל זה מאמין בו, מייחד את שמו, זה החידוש. אמר, מה החוכמה שהקדוש ברוך הוא לא קיבל אתכם? בוא נראה שלא עשיתם את רצונו והוא מקבל אתכם לעולם הבא. וזה מה שהוא היה עסוק באותו רגע. היה מעריך באחד, הכוונה לייחד את הכל, לעלות את נשמותיהם, גם כן לתיקון. אז הוא עשה דין. זה נקרא צדיק מושל יראת אלוקים. אמר הקדוש ברוך הוא, בכל העולם אני מושל. מי מושל בי? צדיק. בסוף מה היה? באמת תיקין את נשמותיהם של תלמידיו, והוא עלה איתם ביחד. ואז חוץ מכבודו, גופו הטהור היה מוטל כך. לקחו אותו אותם רשעים, שמו אותו בבית האסורים מדעה אחת, תלו מקולים שברזה דעה אחרת, והגיע אליהו הנביא, והלך רבי יהושע הגרסי, אמר לו, אתה יודע שרבך מת? אמר לו, לא. הלך איתו. עשה השם נס, שכולם היו רדומים. שמו אותם על אבבים, על אבבים, מקולין של ברזל, של קצבים. שמו אותה בשביל ביזיון. לא שמוכרים אותה באמת, כי אף אחד לא יקנה בשר אדם. אלא מאי? שמו אותו מקולין של קצבים. ביזיון, חוץ מכבודו. ואז בא אליהו הנביא, הוריד אותה, שם אותה על הכתף, והיה הולך. ואמר לו רבי ישוע גרסי, לא אמר מור שכבודו כהן? איך מתאמה לו? מה אמר לו? צדיקים לא מתאמים. זה באמת נכון? יש בזה הלכה למעשה? צדיקים לא מתאמים? אין דבר כזה. או, חזק וברוך. יש תוספות, מסכת כתובות קוף ג' זאת אומרת, הוא צודק, שרבנו הקדוש נפטר, מה אמרו? שהותרה טומאה לכהנים באותו יום. להתעסק בגופו הקדוש. וכך אמר רבי חגים כהן מבעלי התוספות. אם הייתי בזמן פטירת נשמתו שרבי בנו תם, הייתי מתאמה לו. אין בה, באמת מצווה קנה מקומו. אז מה תעשה? היה צריך לקבור אותו איפה? בכלא.
לקח אותו, טלטל את הגוף שלו, עלו, ירדו, עלו הרים, עד שהגיע למקום שלו, שמו אותו שם, נפתחה מערה, הניח לו, ואז נדלק נר מעל הראש שלו, אשריכם צדיקים, אשר מתוקן לכם בעולם הזה, ולעולם הבא אני יודע. אז זה קושייה גדולה. מה הקושייה הגדולה? אם רבי עקיבא בנוספת מצווה, למה צריך את הביזיון הזה, שככה יטלטלו אותו? חזק וברוך. אז כתוב, אמר רבי עקיבא, תחילת השמישי לפני חכמים איך הייתה? תחילת לימודי. פעם אחת הייתי מהלך בדרך וראיתי מת מוטל ונטלתי אותו 4 מילין והגעתי לפני חכמים ואמרתי להם כך וכך עשיתי עד שקברתי אותו במקום יישוב. אמרו לו על כל פסיעה ופסיעה היית חייב. למה? שפיכות דמים זה מת מצווה, קנה מקומו. מידה כנגד מידה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? שגם לא יעשו כדי שהוא עולה למעלה רבי עקיבא, לא יהיה רבב על הנפש התאורה הזאת. למה הוא סביביו נסערה מאוד? הקדוש ברוך הוא מדגדג עם צדיקים כחוט השערה. אז זה בפרטות, בכללות כל עם ישראל אותו דבר. הקדוש ברוך הוא מדגדג עם כולנו שבתוך עם ישראל אנחנו נהיה נקיים מכל ציג, מכל פסולת, מכל רבב. לכן יש קצת איסורים בדור הזה. זה האיסורים האחרונים, זה הפינאלי. ליטושים אחרונים, לפני שעכשיו ישמע כל שופרו של משיח. ואז משיח צדקנו מגיע, ויגיעו כל הגויים. סליחה, למה אתה גואל רק את ישראל? תגאל גם את האמריקאים, ידידתה הטובה של ישראל. צודקים? זה לכיס שלהם. לכיס שלהם. אומר להם, שוטים שבעולם כל מה שעשיתם, לעצמכם, לכבודכם עשיתם, בשביל הבנים שלי עשיתם, כל אחד ירצה ליטול. הגרמנים לא יגידו, נתנו לישראל להכיר בשואה. כולם ירצו. למה, למה אתה מקרב רק את עם ישראל? אמר, בואו תראו למה. יראה איזה איסורים קיבלו, איזה צרות, איזה קשיים, ותמיד מה אמרו, ריבונו של עולם, אתה צדיק על כל הבעל, האמת עשית, אני הרשעתי. תמיד הצדיקו את הדין. כזה ראה וקדש, זה כעם קדוש אתה לאדוני אלוהיך, אהובך בחר השם. מה השם אוהב בנו? שלא משנה מה קורה, מצדיקים, זה הרבי עקיבא. כל מה דוד רחמנה, נפסק להלכה. אבל זה נפסק. זה בשולחן ערוך או זה חסידות? שולחן ערוך. מרן כותב, לעולם יהיה אדם רגיל לומר, כל מה דוד רחמנה, תם עביד. זה הלכה. כמו לצום בכיפור. כמו להדליק נר חנוכה, כמו נטילת ידיים, כמו ברכות השחר, כמו... כי זה הלשון שרבי עקיבא הטביע. והוא קיבל מרבו, מי היה רבו? ועוד. מי זה היה? נחום איש גמזו. מה הוא היה אומר? גם זו לטובה. אז זו למד ממנו. רק הוא לקח את זה, עשה שדרוג. לא גם זו לטובה, אלא כל מה דעביד רחמנה לטב עביד. להכניס שם שמיים בפיו שיש אגור כל הימים. כי יש אדם שזכה לגדול בבית שהכניסו לו את הקדוש ברוך הוא. יש. ויש אחד תולע הכל בכוחי ועוצים ידי. תבדוק. יש אחד מסיע את המסוע, מה אומר? הכל זה אנחנו בעשר אצבעות, אנחנו הקמנו, אנחנו עשינו לתפארת מדינת ישראל. ויש אחד אומר... תודה רבה לקדוש ברוך הוא, מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהכל שלו והכל בשבילו והכל מימנו. עכשיו אם תרצו גם לתפארת מדינת ישראל, אין שום בעיה. את האמת כבר אמרתי, נגמר הסיפור. אם לא שמע בבית שם שמיים שגור בפיהם של ההורים היקרים, הוא לא היה אומר את זה. איזה קידוש השם. שותה דיינוקה בביתה, עוד אהבו יודעים, שמע את הילד מדבר, או שמע מאבא, שמע אמא. רבי עקיבא לא שמע כל כך הרבה, לא זכה לגדול לבית של תורה, אז הוא היה משריש בקרבו כל הזמן. כל מה דעביד רחמנה לטב עביד. וזה אמרו רבותינו. כיוון שאתה יודע שאף אחד לא יכול לעשות לך טוב או רע, לא תיחום ולא תיתור את בני עמך. ואז תזכה לבאהבת לרעך כמוך, זה סוף הפסוק, רעך ורע אביך, אל תעזוב, זה הקדוש ברוך הוא. שמתברך יזכה אותנו לאהוב כל יהודי, ולא לנקום ולא לנטור. נזכה לגאולה של מים, הרה בימינו, אמן. כן, בבקשה. לא, 9 הוא אמר. 10 נתחיל שיעור נוסף. 8.